ישבתי עם אחד האומנים לסמולטוק, דיברנו, אומן אחד הגדולים בישראל, או זמר או זמרת לא נבחר, אבל בוא נגיד אחד. זה היסטורי. לא מספר 2, מספר 1. ואז דיברנו על מוזיקה, הוא השמיע לי איזה 30-40 שירים שהוא הולך להוציא, כאילו שיש לו, שהוא לא יודע לבחור. אמרתי לו, למה אתה לא מוציא? לא יודע, אני חושש, מה אתה אומר? כדאי, לא כדאי. אמרתי לו, זה פה הטעות מבחינתי. שמה? עשית שיר. תשחרר אותו. זה לא תשחרר אותו. יצאת מהאולפן, וזה בוער. אולי את יודעת את זה מקרוב. ביומיים האלה, השיר צריך להינהל ולצאת. אני עושה שיר באולפן, יוצא מהאולפן בעננים. בעננים, אני מדבר עם הברווזים בשמיים, ועם הטוקי ועם הנחשים. מדבר עם עצמי, אומר, וואו. אבל זה לא עובד ככה, אי אפשר להוציא שיר מהיום למחר. רגע, לא למחר, לא בקטע כזה. ואז אני אומר, ואז מה קורה? אתה הולך, נכנס לאוטו, יושב לידך חבר, אתה באקסטרים מטורף, ואתה חבר אומר לך, חמוד. ואז בעצם כל האנרגיה יורדת. אם זה נדלק לך, זה לא נדלק הרי בכל שיר, אם זה נדלק בך, ואתה מאמין בזה באותו הרגע, תמיד תזכר כמה זה ידליק אותך, ואל תחכה ואל תיתן אנשים להוריד אותך.